كاش ناري كوسيت زي ارب ميوخاد التخنيت المئة إن شاء الله كل مئة تخنيات نفقش ובאלף, בעזרת השם, דוד, מה שאני אומר, תגיד אמן. בתוכנית האלף נצטרך את אצטדיון רמת גן. ואני רוצה, לכבוד הערב הנכבד הזה, לכבוד העדה הנפלאה הזו, אני רוצה להגיד לכם אבל דברים באמת בכנות. קודם כל בוא נרים כוסית לחיים, לחיים. שני פרסים נפגשים, אומרים לו, אהרון, חלמתי על איך חלום. הוא אומר, ספיר, לא הבנתי, היום באנגלית. אחד פוגש את החבר שלו ואומר לו תגיד לי מה אתה עשו? הוא אומר מה אני אגיד לך? מה עשב לא טוב? הוא אומר למה? הוא אומר שמעתי שנה 2000 משיח יבוא. הוא אומר לו זה טוב. כן אבל איפה יגור? איפה יעבוד? הוא אומר לזה אתה דואג? הוא כבר בא עם הכל מוכן. הארץ תתרחב, יהיה הרבה עבודה, אנשים ימצאו איפה לגור, הכל יהיה יותר גדול. אמר באמת? הוא אומר כן. אז מתי הוא בא? הוא אומר זה אני לא יכול לך. הוא אומר למה? הוא לא עשה נתן לראות איפה באיזה דרך הוא עובר, אני אגיד לו גם אני שייך. אבל זה לא העניין. העניין שבבית כנסת, כולם מתפללים, ואחד רואה ככה 100 דולר מתכופף, שם בכיס. אז הוא אומר לו שלום, יוצאים החוץ אומר לו, אני ראיתי שבאמצע תפילה אתה הרמת 100 דולר, זה נכון? הוא אומר, נכון. גם עשית לי סימן לסתום את הפה, נכון? נכון. גם עשית לי סימן אחר כך, זה נכון? נכון. למה עשית לי ככה? כן, למה על יד קהל לא נעים לעשות לך ככה. שלושה יחסים במסעדה, אחד גומר לאכול בעל אבא מצב ושלא להגיש חשבון, שילמתי! סליחה, קורא טועים, אני מתנצל, סליחה. יוצא החוצה, פוגש חבר שלו, אומר לו, וואלה, אתה רוצה לאכול בחינם? יש פה מלצר, זיכרון שלא גמור. תאכל מה שתאכל, תשמע מילה חשבון, תגיד שילמת, אתה מכיר סליחה? רק שתלך. נכנס לשני, אוכל ארוחה, משהו. בא אליו המלצר בעדינות, שלום אדוני, אני מקווה שנהנית, אפשר להגיש חשבון, למה מה קרה? מה אתם השתגעתם? מה אני אגנב את הכסף? מה אתם רוצים לקחת ממני פעמיים? אז עשה לי טובה, אני מבקש, אל תצעק, אתה מקרה שני שאני טועה, באמת סליחה. יצא פגש חבר שלו, אומר לו, תשמע אם אתה רוצה לאכול בחינם, תיכנס פה, תאכל מה שאתה רוצה. איך שהמלצר יגיד חשבון, תגיד שילמת, בקש סליחה, יתנסה לפקיד דמעות שתלך. נכנס לשישי, מרביץ ארוחה מהסרטים, שמפניה, קוויאר, הכל. בא המלצר, כל אחד אוכל, אף אחד לא משלם, בסוף אני מוציא מהכיס, מה יהיה הסוף? תראה מותק, צערות שלך לא מעניין אותי, איפה עודף של 200 שקל? פולניה גרה ליד מרוקאית, הפולניה שואלת המרוקאית, תגידי, יש לכם מישהו בבית חולה? למה את שואלת? שכנראה ראיתי רופא יצא מהבית. בגלל יצא רופא כבר חולה. לא יפה. שבוע שעבר יצא מהבית שלכם קצין צבא, אז מה יש מישהו ממלחמה שמה? שלושה חיילים יחרו למסדר, עומדים למשפט. נכנס הראשון, המפקד שואל אותו, למה איחרת? אומר המפקד, היה שביתה, אין אוטובוסים, אין טקסיות, אין רכבת, הכל שביתה. ראיתי סוס קטן, עליתי עליו. דוער דוער נפל מת, עוד סוס מת, ככה סבע סוסים מתו, אחד לא אחר, אומר לו מפקד הצודק החוצה, נכנס השני, מדוע איחרת למסדר? המפקד אגיד לך את האמת, אני גר באור יהודה, ולא היה אוטובוסים ולא טקסיות, שום דבר, ראיתי סוס בשדה, עליתי עליו, דגדן דגדן נפל לי, עוד סוס מת, שמונה סוסים מתו, אומר לו אתה צודק החוצה, השלישי נכנס המפקד אומר לו אם תגיד את המילה סוס, אני מכניס אותך לבית סוהר. אומר מפקד, מכונות יש לי, ספוז וגן. אני כנסתי באוטו, דלקתי סוויש, שמתי בהילוך ראשון, מתחיל לנסוע, כל הסוסים מת בדרך, איך אני אוכל לעבור? כן, מי עוד מגיע לפה עם כסף?
אבל לא רק הבדיחות הפרסי, יש לי, אתם יודעים מה זה פולניה? מישהו יודע פה מה זה, אני נותן לו עכשיו 100 שקל, שיצביע ויגיד לי מה זה פולניה. אף אחד לא יודע, אני יודע. אשתי פולניה והיא פה. פולניה שואלת את בעלה, עונה במקומו ואומרת שהוא שקרן. אחד מוכר פיצוחים, יש לו עגלה מול הבנק. פתאום בא שכן שלו, שלום, אדון משה, מה שלומך? ברוך השם, מה קורה שאתה שואל לשלומי? לא, שהרבה זמן לא ראיתי אותך. מה העניינים? ישראל ילדים, הכל בסדר? ברוך השם, הכל בסדר. אתה שואל סימן שאתה צריך משהו. אני אגיד לך, לא הספקתי, בנק סגר, תעשי טובה, 200 שקל עד מחר בבוקר. הבנק יפתח, אני אחזיר לך. הפרסי מוציא חבילה כסף, אומר לו, תראה, כסף, ברוך השם, יש. מחזיר לכיס. אבל יש בעיה. אומר לו, מה, אתה לא סומך עליי? שכנים, דלת מול דלת, מחר על הבוקר? לא זה הבעיה. הבעיה, יש לי חוזה עם בנק. הם לא מוכרים גרעינים, אני לא נותן הלוואות. ימלפי תהילתך, ימלפי תהילתך, כולם יחד, ימלפי תהילתך, כל היום תפרתך. פה אני רוצה מכל הקהל לעשות כי זה שיר עצוב. איפה נא לבית שלי? אז אשתו אומרת לו, למה אתה לא מחפש אותם? אז הוא אומר לה, חיפשתי, לא מצאתי. היא אומרת לו, אז למה אתה לא קורא לי? ואז הוא עונה לה, אני קורא לך, את לא עונה. איך פתאום נהיית שונה, בגללך יצא לי חרוז, מה דעתך קצת לזוז, זה לא הזמן לברוע, אותי רצית לשכוע, את פגעת בי נורא, בואי פרק לך את הצורה, תיפול עליי מכה בפגע, אם לא תחזרי אליי הרגע, כל האהבה שובר לב של גבר שהבית ריק השארת אותי לבד הכל מעלה הבית רחמי שמעתי על העם הזה, העם הפרסי, עם מיוחד ממנו. אני רוצה לנסוע כמו שנוסעים לתאילנד ונוסעים להודו ונוסעים לאירופה ולכל מקום בעולם, אני אסע לפרס לבדוק באמת איך העם הזה מתנהג. הוא נוסע ברכבת מטהרן לאספהאן. יושב לידו אחד, הוא ככה שואל אותו, סלח לי מה שעה, ההוא מסתכל, לא עונה לו. סלח לי מה שעה, לא עונה לו. בתחנה זו עובד אומר לו, תגיד לי, ככה אתם מתנהגים לתיירים? אומר, אדוני, אתה שואל אותי מה שעה? אם אני היה עונה לך, אתה רוצה לדעת מה שלומי. הייתי אומר לך מה שלומי, אתה רוצה לדעת איפה אני גר. אתה יודע איפה אני גר, אתה רוצה לבקר אותי. אתה מבקר אותי, אתה רואה ילדו שלי. אתה רואה ילדו שלי, אתה רוצה להתחתן איתו. אני לא מסכים, ילדו שלי תתחתן אחד אין לו שעות. שני פוזלים באו לשפט לפני שופט פוזל. גם השופט מסתכל על אחד מהם ועושה לו ככה. מודה? לא, לא דיברתי איתך, אני לא עניתי. עוד בדיחה יש לנו פה? כל הזמן יש לנו בדיחות. פולניה גרה ליד מרוקאית.
הפולניה של תמורכי, תגידי, יש לכם מישהו בבית חולה? למה את שואלת? שכנראה ראיתי רופא יצא מהבית. בגלל יצא רופא כבר חולה. לא יפה. שבוע שעבר יצא מהבית שלכם קצין צבא, אז מה, יש מישהו ממלחמה שמה? כל בדיחה, ויש לי הרבה אלפים של בדיחות. אנחנו פה עד שש לפנות בוקר. ארוחת בוקר, אינג'וב. אני רוצה להגיד לכל הנכבד, לכל הקהל הנכבד הזה, מן דוסי דרום. לא חשוב מה אני אומר, אבל אני אומר דבר טוב. חודה בוזורגי. לאות אבל בטוח. מבחן פתע בחשבון. שמונה ועוד ארבע. אומר לה שמונה. אני רוצה תחשוב טוב. שמונה ועוד ארבע. זה שמונה. אני אשאל אותך בצורה אחרת. נניח בחנוכה. בנר הראשון אבא נתן לך 8 שקלים ובנר השני הוסיף לך 4 שקלים כמה זה יחד? 8 אני רואה שאתה לא יודע חשבון מורה, אני לא יודע חשבון את לא יודעת את אבא שלי יותר מ8 לא הייתי נכנס אחד לבנק אומר שלום אני עושה דולר הפקידה צוחקת, מה צוחקת? מה זה דולר? כולם לוקחים 1,000-2,000, כולם, אני לא כולם, אני עושה דולר. נתנה לו דולר, אפשר לקבל גומיה. נתנה לו גומיה, שירותים איפה? אומרת לו שם. הוא הולך לכיוון השירותים, היא ביקשה מהפקיד שיושב לידה, תעשי טובה, תעקוב אחריו, מה הוא הולך לעשות? עוקב אחריו, היא רואה שנכנס לשירותים, פתח את המכנסיים, שם את הדולר ושם עליו את הגומיה. והוא צוחק, אומר לו, מה אתה צוחק? אתה עובד בבנק? ואתה לא יודע, מה ששמו לדולר עולה. תודה רבה.